אנחנו בוולקנו סולפטרה על יד נאפולי. במקום הזה רואים את הלבה יוצאת מבטן האדמה. כל האזור הזה היה פעם מלא לבה, היום אתם רואים את העשן מרחוק, שם הלבה יוצאת. מסביב ריח גופרית חזק, בערך כמו בפארק ילוסטון. בימי קדם המקום הזה שימש לרפואה, כל מי שהיה צריך מרחצאות של גופרית. אנחנו נתקרב קצת יותר קרוב, נראה את המרחצאות, את הלבה מבטן האדמה בצורה יותר ברורה. על הנוף במרכז העשן שיוצא, ההרים וזהו, אפשר להגיד שלום לסולפטרה, יהיה נחמד, תוציא ישן, אפשר לא יותר מדי, גרים פה בני אדם סוף סוף. כאן מכונה ששימשה פעם להוצאת הגופרית. ברקע אתם רואים את הבריכה של הלבה והעדים שעולים ממנה. את הריח אני לא יכול להעביר לכם לפה. כאן יש איזה גלגל, נראה מה ההסבר שם. שם יש הסבר גלגל הזה, מה כתוב פה? זה גלגל עבה של שיש ובזלה שהשתמשו בו כדי ליישר את האדמה כנראה. טוב, אנחנו נמשיך הלאה. הלבה זורמת מכאן, והנה שם בקצה אתם רואים גם את העשן, תכף נגיע לשם. במחצבות בארי, כאשר שרפנו... בחמת גדרה, אבל בבארי זה זה, ושרפנו שם אבנים בארי. טוב, בכל אופן אומרים שהרומאים היום משתמשים בגופרית כמעט. בשביל זה גם המחצבות הגופרית בבארית ונכנס לשימוש לגופרית כבר שיטי הזהירות. ופה הצהוב ממש מבטן האדמה, אומר 160 מעלות צלציוס, 320 פרנהייט. סכנה, לא להתכנס, אפשר לסרף פה. תראו רק מה עשה העדים האלה לכל האבנים מסביב. הצבע צהוב, הנה. יש שם איזה קטע מעיתון, נראה גם אותו. וולקנו סולפטרה, לפי התמונות פה יש פה עשן יותר גדול. אומרים שזה משפיע על הסקס, טוב, מי יודע, אם מישהו לא נשרף. עוד פעם, למעלה תראו שם הצבע הצהוב מכל הצדדים, מכל הכיוונים. שלום סולפטרה, מקום יפה. הנה למטה שם זה הבור, הנה הבור, עוד פעם הבור למעלה, תראה יפה איך הישן עולה, ולמעלה, למעלה.